מה אתם עושים למדינה? מה אנחנו עושים למדינה? אתה יודע כמה תרומה למדינה יש לנו? אתה יודע כמה? שמעתי, הבן שלי שרב שמואל השמיע לי איזה אחד בטלוויזיה, איך קוראים לו? איך קראו לו זה? לא יודע איזה שם יש לו. בא, נכנס בהם. מה אתם מדברים? את כזה דתיים לא עושים? תראו את ארגון עזר מציון. תסתכלו! רבותיי, לפני 3 שבועות הבאתי מישהו ליהוד. אחד מארגון עזר מציון. תשמעו איזה מערך יש להם. אומר לי, הרב, יש לי פה טלפון, יש לי קבוצות. צריך להעביר תרופה למישהו בערד. אני שולח בקבוצה, מישהו בא מבני ברק, לוקח את האוטו שלו, נוסע מיוחד לערד, להביא תרופה למשפחה. מי מוכן ללכת לקחת חולה למקום פלוני? הוא צריך טיפול היום. אין לו איך להגיע, אסור לו לנסוע באוטובוס. הוא לא יכול לעמוד בלחץ, יש בר מינן, יש חולים ששוברים טיפולים כימותרפיים, השם יצילנו על שונאי ישראל, הוא לא יכול להיות בין אנשים, אסור לו לנשום את כל האוויר הזה. לוקחים אותם, רבותיי, אתם יודעים כמה? כולם חרדים, 98%. הוא אומר לו, הכתב, תגיד לי! הוא אומר לו במילים האלה, אתה היית נוסע לערד מבני ברק להביא תרופה למישהו? תגיד לי את האמת. אני לא הייתי נוסע, אתה היית נוסע. הוא אומר, זה אנשים בגיל 70-80 נוסעים גם בבני ברק. הם לא תורמים למדינה, והם לא עושים את זה 3 שנים, הם עושים את זה כל החיים שלהם. אתה יודע כמה הם עושים? אף אחד לא מראה את זה. אבל כן, מה אבל? מה אבל? אתה יודע כמה רבנים תורמים למדינה? כל אחד שבא לשיעורים שלי ומתחזק, ששומר תורה ומצוות, שלא נהיה עבריין, פחות כוח אדם במשטרה, פחות כוח אדם, במגן דוד, שהוא לא הרג מישהו, שהוא לא פצע מישהו, פחות כוח אדם במחבי האש, הוא לא פיצץ איזה בלון, איזה בניין. תגיד לי, אתה רציני? כל בעל תשובה זה מתנה למדינה. הרי הם מנסים לעשות מתנסים ולא יודע מה, כדי לעצור את הנוער הזה של לעשה בעיות. אתה בא עליי? על מי אתם באים? אנחנו הרעים? אנחנו הלא טובים? לפחות אם אתם לא עוזרים לנו, אל תלחמו בנו. אבל גם לא לתת כלום. וגם לא הוציאו אותנו תמיד הכי דפוקים, וגם תמיד להילחם בנו. על מה ועל מי?